אחת הבעיות הקשות שיש היום בעולם בהקשר של רחפנים זה היכולת התמודדות עם גוף שנע באוויר בלי יכולת זיהוי. יש הרבה מערכות היום שמנסות להיות מפותחות על מנת להיות ערנים לזה שישנו רחפן באוויר. זה מאפשר לאנשים אולי לרוץ למחסה, אבל לא פותר את הבעיה. בסופו של דבר, אותו רחפן יתנפץ בנקודה מסוימת, ולכן התשובה הנכונה היא בסוף להפיל את הרחפן. בעזרת הטכנולוגיה של הליידר אפשר לא רק לגלות את הרחפן, אלא אפשר לדעת בדיוק איפה הוא נמצא בנקודה באוויר, ולהראות אותו בצורה מאוד קלה וזולה, שזה בעצם אחד הפערים הגדולים שקיימים היום בעולם. הרחפן הוא הפך להיות אחד הגורמי האיום הכי גדולים בעולם, דווקא בשל המחיר המאוד נמוך שלו, היכולת שלו להגיע בכמויות מאוד גדולות. היכולת להיראות היום רחפנים היא מאוד יקרה ולא יעילה, ואנחנו משנים את המשוואה הזאת.